תקשיבו, עכשיו אתם לא עוזבים אותנו, כי אתם לא תאמינו מה שאתם הולכים לשמוע מאלי, מאלי ציפורי, על מה שקורה בבית המשפט שלנו. תקשיבו, יש להם שנים ומאות מיליונים שהם הוציאו על המשפט, ואין להם עד מדינה בתיק 4,000 היום, ולכן הדיונים נדחו, והשופטים אומרים את שלהם, ומזהירים את ליאת בן ארי ואת יהודית תירוש, שזהו, משבוע הבא זה דברים אחרים לחלוטין. אבל רגע, רגע, לאט לאט, ליאת, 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 בימים הקרובים עדכון על תומר שווקי, משהו מאוד מעניין, הבן שלה, של ליאת בן ארי. ציפורי, בוקר טוב. בוקר טוב, אבי. הסופר, א' ל' י' ציפורי. אלי, מה, תגיד... אגב, אני עובד על מהדורה נוספת לאמרה, כאילו... וואו, תן לנו לסיים את המהדורה הראשונה, אלי, בחיית, מה? עוד לא התאוששנו, אלי... תשמע, הקרקס נמשך וחייבים להתקן, חייבים להתקן על המעללים של הפרסים. לאן הגענו אתמול? תראה, הדבר הכי חשוב שקרה אתמול, ואבי וייס ואני חשפנו את הבחר, אבל זה אתמול בא לידי ביטוי בדיון פומבי, זה שעוריית המס הגדולה ביותר בתולדות המדינה. מאזינים יקרים, אתם חייבים, חייבים להישאר עכשיו כדי לשמוע את הסיפור הזה, קשור ביאיר לפיד וארנון מילצ'ה. סליחה שאני, כי כשקראתי את מה שכתבת, אלי, זה שיגע אותי. כן, בבקשה. כן, וצריך להבין פה מה קרה. כי תחת ידה של ליאת בן ארי ופרקליטות מיסוי וכלכלה עברו חשדות כבדים וברורים, לטעמי ברורים, גם לפי דעת רואי החשבון של מילצ'ן בעצמו, שמדובר בעבירות מס ענקיות לכאורה, ואני אסביר במה הכינם. בשנת 2010 קיבל מילצ'ן פטור כתושב חוזר, זה פטור למעשה גורף מתשלום מס הכנסה מחוץ לישראל, וגם הוא לא צריך לדווח. אלא שמילצ'ן אמור לעמוד בתקנות החוק, הוא צריך לשעות מספר ימים מסוים בישראל, יש הגדרה של מרכז חיים, אני לא רוצה לפרט, אבל הוא לא עמד לא בהגדרת החוק ולא בהנחת כלב שניתנה לו של 120 ימים. כלומר, הוא לא עמד וואו, פטור ממס. אבי, הוא קיבל פטור ממס בישראל במשך 7 שנים. 7 שנים רצופות בלי שהוא היה זכאי. הוא לא מילא את מכסת המילים שלו. אלי, זה לא צריך משהו להוסיף כאן לכאורה, ולא צריך להוסיף כאן... אני אגיד לך, אין לי כוח בשביל אחד כמו מילצ'ן לבוא להגיע לבתי משפט ול... זה אתמול נאמר בצורה הכי ברורה על ידי המתחדש. זה נאמר בצורה הכי ברורה, ואז אוסיף זה עוד קטע. מילצ'ן קיבל דמי ניהול בעשרות מיליוני דולרים פה בישראל, וכיזז כל מיני הוצאות אישיות ופרטיות שלו על סיגרים ושמפניות וירוחים. למרות שהוא לא עמד במכסת הימים? לא, זה לא קשור. זה הוא היה צריך לדווח, קודם כל אסור בעיקרון. אני מכיר את העניין הזה של חצי שנה אם אתה בחול, בישראל. נכון, אתה צריך להיות 183 יום, אבל לא ניתנה הלכת כלב של 120 יום משום מה, דרך אגב משום מה, לא ברור למה, וגם בזה הוא מעמד, הוא היה... לפיד קשור בזה? לפיד קשור בזה? עכשיו אני אגיד לך מה קשור לפיד. לפיד בשנת 2003-2004 נפגש בצורה חשאית, אין עם מילצ'ן ואין עם פאקר מספר פעמים, וגם שוחח איתו, כי... מילצ'ן רצה להאריך את הפטור הזה וגם דאג שלא יהיה דיווח, ולפיד עירח אותו במרתף ביתו בצפון תל אביב וקידם את ענייניו גם בפגישות פיזיות וגם בשיחות בעל פה. הייתה שם עוזרת שלו שרסתה תרשומת, היה שם עורך דין של פיני רובין, העורך דין של מילצ'ן, הם דיברו על זה, לפיד חשב על זה, הוא ביצע כמה פעולות שלטוניות לקדם את זה עד שהוא
עד שהוא נתקל בהתנגדות של רשות המסים. מה עשה לפיד? לפיד הפיל את זה על נתניהו וקיבל חסינות כעד מדינה בפועל. תקשיב אבי, זה אחת השערויות, זה לא, זה השערויה הגדולה ביותר בתולדות המדינה. וואו, מבחינת שר אוצר שקידם עסקים של ידידו המיליארדר בלי לדווח על כך, בלי לדווח על ניגוד העניינים שלו, כי הוא חבר שלו כבר שנים. ואין, ואין מילה אחת על כל מה שאתה מספר לנו כאן, אלי, אין מילה אחת בערוצים של גליקי וברוכי ורביבי והוא שמוכר לנו סוכרת, נו איך קוראים לו, נו מקוקה קולה, מהמשקאות המרכזיים, איך הם נקרא, איך הוא נקרא שם, הוא שאסור לך ללחוץ לו את היד כי אז אתה מקבל, אתה לוחץ לו את היד ואתה לא מבין עם מי יש לך עסק. דודי ורטן. כן, ורטן, כן, שכחתי את ה... כן, דודין כך, כי אני, אני לא יכול דודין. בעל השליטה. כן. טוב, אבל אני חייב משפט אחד, מה קרה אתמול עם זה שאין עד? תקשיב, יש להם 300 עדים ואין להם עד? זה מדהים, כל הזמן הפרקליטות, ידיד מראש אליעד בן ארי, דרך השחור, הטוענים שההגנה מורחת בכוונה את הדיונים של נתניהו, נתניהו ועורכי דינו מוכרים בכוונת הדיון, עד שהגיעה חזרה לתיק 4000, היום היה אמור להיות דיון בתיק 4000, וברר שיהודי תירוש לא מוכנה, לא הספיק לה הזמן, כן, על העצלנית הזאת, סלח לי, יש לה בעשרות בתיק 4000 עוד... היא לא עצלנית, היא עזוב, היא פשוט אישה לא אינטליגנטית, אדם לא אינטליגנטי, יש אנשים לא אינטליגנטים, יש נשים לא אינטליגנטים, היא פשוט מאוד מוגבלת לדעתי מכל פרמטר הגברת הזו. אני חושב שבעיקר הפרקליטות פוחדת פחד מוות מהמשך המשפט. אבי, אני אמרתי לך בתחילת הדרך, מה שהתגלה עכשיו זה קצה הקרחון לעומת מה שיחשף בעתיד. אנחנו ראינו אתמול את העניין ענייני המיסים, בעיקר בחקירות הנגדיות, גם, בוודאי, ואף אחד לא מדווח על זה. יש פה, אני אומר לעצמי, רבותיי, יש פה העלמת מס. ציפורי, אתה יודע למה אני מעודד על זה? התחלקות של מאות מיליוני דולר. לא, דיברנו, דיברנו, אתה יודע למה אני מעודד? וכל אחד, ואני, הרי כל יום אני חוזר אליך. וזה כאילו אומר, עוד פעם ציפורי, עוד פעם ציפורי, תסתכל על המספרים של התוכנית הזו בשבע בבוקר, כמובן, ברדוגו היה כאן, ויש כאן תוכנית, ותסתכל על המספרים, ומתברר שזה לא רק שזה לא משעמם את המאזינים. המאזינים הולכים, ומספרם הולך וגדל בימים האחרונים כאשר אנחנו חוזרים אל תיקי נתניהו. ולכן אני אמשיך להציק לך, אלי. משפט אחרון, אלי, בבקשה. אמרו ליד אוזניה של ליד בן ארי, וצריך לשאול, הרי את פרקליטת מיסוי וכלכלה לעזאזל, זה התחום שלך, את מבינה שיש פה עבירות כבדות לכאורה, למה לא חקר? היא החזיקה בגרון את מילצ'ן. וואו, בסוף אתה אומר לי את המשפט הזה, היית צריך לפתוח עם המשפט הזה, היינו ממשיכים. טוב, אלי, תקשיב, נתחיל מחר, נחזור מחר, אין היום דיונים. טוב, יהיו בוודאי התפתחויות, אלי, תודה. שבוע הבא, ימשכו הדיונים בתיק 4000, תמיד יהיה מעניין. תודה. תודה לך. ביי ביי. ומחר או מחרתיים, עדכון מה זה רכילס קטן כזה, צו אב. מבנה של יד בן ארי, תומר שווקי. ככה, בקטנה. אוקיי? זה כל מי שמתענו, יש מלן ששואלים ומתעניינים. מה קורה עם הבן של יד בן ארי? זה שאנחנו חושדים שעיקה קצין משטרה בשם אריאל ישראלוב. מיד נשוב.